שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד שיעור במסע ומתן. השיעור הזה אני אשמח מאוד שתיקחו דף ועט וביחד איתי אנחנו ננסה לנתח סיטואציה שהיא קרתה כמה פעמים במהלך ההיסטוריה. בואו נדמיין שבארצות הברית, באיזה מדינה מסוימת, בלוס אנג'לס, הגיעו חוטפים, והם החליטו, אוקיי, הם החליטו לחטוף שם איזה 10 אנשים, ועכשיו החוטפים דורשים שממשלת ארצות הברית ישחרר את כל האנשים הכי רעים והבכירים מהטרור העולמי. אוקיי, את כל האנשים הכי רעים שיש בכלא, את 100 הראשונים, הם רוצים לשחרר תמורת אותם 10 אזרחים אמריקאים. מה אתם הייתם עושים? ובכן, לכל קונפליקט, לכל מקום שמגיעים לעשות מסע ומתן, צריך לפחות שני צדדים, אוקיי? אדם אחד יכול להיות בקונפליקט עם עצמו, אבל זה לא משהו שישפיע על עוד מישהו. שני אנשים זה כבר, אחד רוצה למשוך לכיוון X והשני רוצה למשוך לכיוון Y. בתיאור שיש לנו כרגע, הגיעו מספר חוטפים, חטפו 10 אזרחים אמריקאים בלוס אנג'לס, והם דורשים לשחרר את 100 האסירים הכי מסוכנים שיש. בואו ננסה לנתח את האופציות שיש לממשלת ארצות הברית, אוקיי? האפשרות הראשונה זו קנייה. מה זה אומר? בעצם ממשלת ארצות הברית אומרת, אני נכנעת לדברי החוטפים, לדרישותיהם, ואנחנו עכשיו משחררים את כל 100 העבריינים הכי מסוכנים שיש, מביאים להם 10 מיליון דולר מטוס, והם יכולים לברוח מהמדינה ללא פלא. האפשרות השנייה שיש לנו, זו בעצם סוג של, נקרא לזה, עימות, אוקיי? סוג של עימות. להכניס יחידה מיוחדת שההתמחות שלה היא בטרור, בחילוץ בני ערובה, אוקיי? והתוצאות יהיו, יש מצב שהחטופים יקרה להם דבר רע, ובנוסף להם, לכל מי שייכנס לאותו בית, לאותו מתחם, גם יכול להיות שיקרה לו גם דבר רע. בעצם אנחנו מסכנים פה במודע את האזרחים החפים מפשע, את החטופים שנמצאים ביחד עם החוטפים, וגם את אותם חיילים שזו בעצם ההכשרה שלהם, לחלץ את בני ערובה. וקרו מקרים בעבר, קרו סיטואציות כאלה שנכנס כוח מיוחד, כוח טקטי מיוחד שמתמחה בכל הדברים האלה של חילוץ בני ערובה, והיו פציעות קלות וגם לצערנו קשות מאוד, גם בצד של החטופים, שזה אותם אזרחים, וגם בצד של אותם חיילים, אנשי כוחות המיוחדים שבואו לשחרר אותם. יש עוד אופציה. ממשלת ארצות הברית מקבלת את הפקס, מקבלת את הטלפון, מרימה אותו ואומרת, חבר'ה, אתם לא מעניינים אותי להתראות, ניתוק. זה נקרא התעלמות לחלוטין. הם אפילו לא נכנסים לדון עם החוטפים. הטווח הרחוק זה שבעצם הדרישות של אותם חוטפים ירדו באופן משמעותי, לעומת העניין של הקנייה, שאם כל מדינה, כל ממשלה, כל איזה ארגון ייכנע, אז ידעו שיהיה קל לחטוף. עכשיו אם ארצות הברית היא תיכנע, עוד שנה שנתיים יבוא עוד איזה ארגון אחר לחטוף, היא תיכנע שוב, אז הקנייה בעצם היא תוביל לעוד ועוד ועוד חטיפות, אבל מצד שני, האנשים יצאו שלמים ובריאים. ומה קורה עם הקטע של העימות? העימות, המחבלים העתידיים יגידו, שמע, אנחנו מסתכנים פה, אנחנו רואים שהם מכניסים כוחות ולא מעניין את המים אם פצעו, הם מחסלים את כולם. העניין של ההתעלמות
בוא נתם לא מעניינים אותנו, אנחנו סוגרים את המתחם עם D9, אף אחד לא יוצא מהמתחם הזה, גם עוד 40 שנה, לא תקבלו לו פיצות, לא אוכל, מה שיש לכם במקרר, אם יש לכם מקרר זה מה יש, שיהיה לכם בהצלחה, לצאת אתם לא יוצאים משם, ואין שום יחס, לא מדברים איתם לא במגפון, לא טלפונים, התעלמות מוחלטת. השלב השלישי בעצם, השלב הרביעי, זה השלב של המסע ומתן. זאת הנקודה שלשמה אנחנו התכנסנו. מסע ומתן, אנחנו צריכים שני צדדים שרוצים לדבר. לא מחייב שהם רוצים להגיע לפתרון. לא מחייב ששניהם יסכימו על אותו פתרון. הסגרנו לפני כמה שיעורים שיש משבר, משבר במסע ומתן, שומעים את זה הרבה בתקשורת, יש משבר במסע ומתן להקמת הקואליציה וכו'. המסע ומתן זה בעצם השלב שאנחנו עושים עם החוטפים כדי לראות מה אפשר להשיג. האם אנחנו יכולים להרוויח זמן, האם אפשר להוריד את כמות האסירים שמתאים שנשחרר, העניין זה לבדוק לפני המסע ומתן, שזה מה שמאוד חשוב שתכתבו, לבדוק מהן החלופות למסע ומתן. לפני שנכנסים למסע ומתן, אנחנו צריכים לבדוק את החלופה. מה האופציות שיש לרשותנו לפני שאנחנו בכלל ניגשים לשולחן של המסע ומתן. ואז אתם פשוט, בכל פגישה שיש לכם, פגישה עסקית, או פגישה ביטחונית כמו הדבר הקיצוני הזה של חטופים, אתם צריכים לדעת מהן החלופות. למשל, אם אומרים לך, אנחנו חברת השקעות בדובאי, שמוכנה להשקיע בחברת סטארט-אפ סייבר פה בישראל. אנחנו נשמח מאוד שנדבר איתך. ושתראה לנו על מה מדובר. אז אתה יכול, דבר ראשון, לקנות כרטיס טיסה, שזה עולה הרבה כסף, ומלון, שזה עוד כסף, ומונית, ולהיעדר שבוע מעבודה בשביל פרזנטציה של 30 דקות. לעומת זאת, יש לך חלופה, אתה יכול לבדוק את החלופה, אוקיי? החלופה זה שאתה מדבר איתו בטלפון, אתה עושה איתו מסע ומתן, כאילו זה לא באמת מסע ומתן, אבל זה סוג של למכור את הרצון שלך, הרצון שלך זה להישאר בתל אביב, לחבר את המצגת אצלך, ושבדובאי זה ישודר במקרן, בחדר ישיבות. תגיד לו, למה אני צריך לבוא עכשיו את כל הדבר הזה? תשמע, בוא נעשה בשביל חצי שעה, יש לי מצגת שמסבירה הכל, במקביל אני שולח לך קובץ שהמזכיר או המזכירה יתפיסו לכל אחד, זה 3-4 עמודים, לכל אחד יהיה ביד את הדפים האלה, אני מראה לכם מצגת, ובמקביל אפילו, אני אהיה לארג', אני גם מעלה את המנכ״ל שלנו, בסוף המצגת שענה לכם אישית על השאלות. אז זה העניין של סוג של איזה מסע ומתן, שהוא כליל, כיפי, למה? כי החברת השקעות באמת רוצה חברה שהיא תצמיח להם כסף, ומצד השני אותו אדם כן רוצה חברה שתשקיע בו, אבל אומר, תשמע, אני לא יכול כל חברה שתגיד לי הפעם ב... דובאי, פעם זה בעמק הסיליקון, יש גם מצאות מאוסטרליה, כל פעם אני אטוס לשם, אז מה יהיה? הוא לא יעבוד, זה ישגע אותו כל הטיסות האלה. לכן זה העניין של המסע ומתן, כשאנחנו ניגשים למישהו לפתור, אנחנו בודקים את החלופות. תזכרו, כל פעם בודקים את החלופות. הגעתם לשוק למשל, ראיתם את העגבניה בשישה שקלים, לפני שאתם מתווכחים עם המוכר, אתה אומר לו, תשמע, חיים, פה אצל המוכר בפינה זה עולה 4 שקלים, יש לי חלופה. אז הוא כבר יודע שאתם יכולים להרוויח את המוצר הזה, כבר יש לו את המוצר, בסוף סוף היום מה יקרה, הוא זורק את זה לפח, הגבניה מתרכבת, נשאר אצלו במדף יומיים שלושה. אחרי שזה מתרכב, אז הוא אומר, אני זורק את זה לפח, עושה את שמה, אין בעיה. זה שמה, אבל אני לא יכול להגדת ל-4 שקלים, בואו נסגור את זה ב-5 שקלים. זה שאתם בודקים את החלופה, לכל דבר תבדקו את החלופה. הגעתם לחדר כושר, אתם עושים תרגיל חזה עם המוט, עושים בנצ' פרס, דוחקים עם המוט,
ופתאום הגעתם בשש בערב אחרי שכולם סיימו את העבודה והחדר כושר מלא באנשים. או שאתה עכשיו, עכשיו אתה עושה מסע ומתן עם עצמך. או שאני עכשיו מחכה 10 דקות שעד שהוא יסיים. למה הבחור הזה מרים 200 קילו, ואין לי כוח בחלופה השנייה שאני אכנס איתו סט, ואז כל פעם אני צריך לפרק את המשקל ולהחזיר. אז או שאני מחכה, או שאני נכנס איתו, ואם זה משקל גבוה או נמוך, אני צריך כל פעם להחליף את המשקל, לפתוח את הסוגר, לסגור את הסוגר, או החלופה השלישית, זה פשוט לקחת דמבלים שזה שתי משקולות, משקולת בכל יד, לשכב על ספסל אחר, ולעשות לחיצת חזה, אוקיי, לחיצת חזה עם דמבלים, עם משקולות שהן בודדות, שזה אותו אפקט, בסדר? לכל דבר יש את החלופות, לכן בחלופות, תזכרו, אני חוזר על המילה הזאת שוב ושוב, החלופות הללו, זה מה שמקנה לנו או יתרון או חיסרון, זה מקנה לנו לדעת איפה אנחנו נמצאים, או ביתרון או בחיסרון, וחשוב מאוד שנגיע לכל דבר ביתרון, במיוחד, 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 עם אותם כאלה מקרים שהם רגישים מאוד וקיצוניים, כמו חטופים. היה לנו מספיק, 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 לצערנו, אירועים גם בישראל וגם בעולם על, על חטופים, ואיך התנהלו איתם, אתם יכולים לראות את זה בתוך, בתוך, בתוך גוגל ויוטיוב. יש לנו בצפון, את הבית ספר והפעוטון שהיה, בשנים האחרונות היה לנו את שלושת החטופים שלצערנו גם שם היה לנו שם כאב גדול. אתם צריכים לדעת בעצם מה הן האופציות שעמדות לרשותנו לפני שאנחנו, יכול להיות שבכלל אנחנו, אין לי מי לדבר, יכול להיות שהם מורחים זמן כדי לבצע משהו אחר, אז לכן אנחנו תמיד צריכים לדעת מה החלופות, למה הם מתכוונים, עם מי אנחנו מדברים, האם כל אחד יכול לעשות מסע ומתן? זו שאלה שנגענו בה בשיעורים הקודמים, האם כל אחד, כל אדם יכול לעשות מסע ומתן? ובכן, היום כולנו עושים מסעים ומתנים, למשל סטודנטים עושים עם המרצה, עובדים היום, עובדים, עושים מסע ומתן על השכר שלהם, על התפקידים שלהם, מתי הם יגיעו לעבודה, כמה כסף הם ירוויחו, על הימי חופשה שלהם, זה נראה לכם היום טריוויאלי, אבל פעם בעולם הרחוק יותר, לפני איזה 50, 70 שנה, 80 שנה, עובד היה סותם את הפה ואומר מה ש... אומר אמן לכל מה שהמרצה או מה שכל, או מה שכל מעסיק אומר לו. היום פשוט נהיה יותר ליברליזם והיום יש חופש הדיבור והביטוי וחופש המחשבה וכולנו נאורים כאלה שרוצים לתת לצד השני לדבר, מותר להגיע לדיבייטים, רצוי להגיע לדיבייטים ומי שמשתיק, מי שמשתיק צד אחד של המפה הפוליטית או משתיק סטודנט זה אובי בו, איך אתה בכלל, אתה לא נותן לילד להתבטא, אתה צריך לתת לכל אדם לדבר, אם בכיתה ילד כותל בצורה לא נעימה, סטודנט או תלמיד אחר ישר נוזפים בו, זה הדעה שלו, הדעות שלו ברשותו, לכן אנחנו צריכים לדעת שכולנו עושים מסעים ומתנים, כולנו בעבודה, בלימודים, עם המשפחה, כולנו יכולים לעשות, לכולנו יש את הזכות לעשות, לבצע את העניין של המסע ומתן. אך בעניינים מקצועיים, למשל, אתם מגיעים לאנשי עסקים, אתם רוצים לדבר על תוכנה מסוימת, תוכנה בסייבר, אתם רוצים לדבר אולי על השקעה בנדלן, אז רצוי מאוד וחשוב וגם הגיוני שאנשים שעוסקים בתחום, הם אלה שיבצעו את זה בצורה הטובה ביותר. הם אלה שיודעים כמה זמן אורך הפרויקט, כמה אנשים צריכים בפרויקט, כמה כסף צריך להשקיע בפרויקט, מהם הבלטמים, שאנחנו תמיד יש בלטמים בכל פרויקט, הדדליין הראשון, הדדליין השני. לכן אנשי מקצוע בתחומים שלהם הם אלה שיבצעו מסע ומתן. לא כולנו נולדנו אשפי טקטיקה ואסטרטגיה, אך כולנו יכולים ללמוד את ה, נקרא לזה את המסלול הנכון, מה שאנחנו מלמדים פה בפרויקט אלפא, את המסלול הנכון איך בעצם לגשת למסע ומתן. אז אמרנו יש לנו הכנה, איסוף מודיעין על האנשים שבאים אלינו, שכל הזמן בוחנים אותנו,
מהם הקווים האדומים וכל הדברים האלה. עכשיו אדם בא, רוצה להשקיע בטבריה, לבנות עוד בית מלון בטבריה. בסדר? אז החברת ההשקעות אומרת, אנחנו רוצים בית מלון בשווי 50 מיליון, כי זה יחזיר לנו את הכסף על ההשקעה תוך 20 שנה. אבל אתה, בתור הקבלן, המבצע וכל הדברים האלה, אתה יודע ש-50 מיליון, אין לך מספיק רווח, למה? כי האדמה שוקעת, כי אין מספיק עובדים, אין טרקטורים, אתה אומר, שמע, אני חייב לפחות 55 מיליון. אוקיי, עכשיו כבר מדובר פה על מיליונים, 55 מיליון רק בתור התחלה, ושתדעו שכל בלטמים ועיכוב בתשלום, אני אוסיף לכם עוד ריבית, זה יכול לצאת לכם ב-60 או 65 מיליון. ואז מתחיל מסע ומתן. עכשיו, לחברה הזאת, לחברה הגדולה, יש להם חלופה. מה זה החלופה? תחשבו רגע, מה החלופה של אותה חברת השקעות? היא באה ליזם, לקבלן, אומרת לו 50 מיליון. הוא אומר להם לא. הוא מעלה את המחיר. החלופה זה בעצם שהם יכולים לעשות מכרז. זה העניין של המכרז. המכרז בא לתת מכה מהירה מאוד למסע ומתן. מי שנותן את המחיר הכי נמוך לכל הדרישות שלי מא' לת', הוא זוכה. אז בעצם לפני שניגשים למסע ומתן עם אחד ועוד אחד ועוד אחד, מכרז בא בסכומים גדולים וגבוהים, חברת העל, החברה שהיא רוצה לבצע, מוציאה מסמך מסודר עם עורך דין, מסמך באקסל, מה הדרישות שלהם, בדיוק איזה ריצוף, בדיוק איך יראה המטבח, איך תהיה הידית של המטבח. עכשיו ידית, נגיד זה 3 שקלים, אבל זה בית מלון של 100 קומות, ובכל מטבח יש איזה 50 כאלה, בסדר? אז תוסיפו 50 כאלה ב-100 קומות, והרבה דירות כאלה שבתוך הבית מלון, אז זה הרבה מאוד כסף, אוקיי? לכן יש מפרט מאוד מאוד מדויק, ורק מי שנותן את המחיר הכי נמוך, כמובן שהכל אמור להיות שווה בין כולם, מבחינת הדרישות והתשלומים והאיכות, זה האדם שזוכה. אז זה החלופה של המסע ומתן. אז השיעור עצמו, אנחנו נסכם אותו, הוא נקרא חלופות. חלופות שהן בעצם המדד שלנו לדעת, מה התוצאות בכלל, האם שווה להיכנס למסע ומתן, האם לא שווה להיכנס למסע ומתן. כמו הדוגמה שאמרנו, מי שרוצה לקנות בית, בית עולה 2 מיליון שקלים, ואחד מציע לו 500,000 שקל, בסדר? כאילו 500,000. אפילו לא נכנס לסוג של מסע ומתן, הוא לא מתייחס. פה זה עניין של התעלמות לחלוטין, בסדר? זה החלופה, התעלמות. או סוג של עימות. אין לו, תשמע, אתה מתקשר אליו פעם אחת עם דבר כזה, זה לא נראה לי רציני, אדוני, אתה צריך להיות מחיר. בסדר, עימות. יש לנו קנייה, אין בעיה כך, 500,000 שקל, בית ששווה 2-3 מיליון שקלים. אוקיי? ומסע ומתן, זה מתחיל לדבר איתו. אז תיקחו את השיעור הזה, את החלופות. תראו אתם בעסק שלכם, איזה חלופות אתם יכולים להשתמש מול המעסיק, מול המרצה, מול הלקוחות שלכם. מהן החלופות? כי זה מאוד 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 חשוב. כאשר לקוח, למשל, לקוח בעסקים קטנים בינוניים שהייתי מלמד אותם מחירות, אז היו חברות שלמשל היו צריך לשלם על איזה ליווי מסוים 15,000 שקל, ולא לכל עסק זעיר שנפתח אתמול יש 15,000 שקל בראש, אוקיי? ואם לוקחים את זה עם האשראי, זה סוגר מסגרת אשראי. אז יש חלופה. מהי החלופה? זה מימון חוץ בנקאי. יש איזה חברות שהן מאוד מאוד טובות, אמינות וישרות, שהן נותנות את המענה הכספי, זה בעצם החלופה. הלקוח עבר מסלול ליד, מגיע לאיש מחירות, מאוד מאוד רוצה, נעצר בכסף, יקר לי. ואז מבררים עוד הפעם צרכים, מוודאים שזה באמת העניין של היקר לי, אומר אין בעיה, כך מימון חוץ בנקאי, זה לא יתפוס לך שום דבר, הריבית היא ככה וככה, הריבית מאוד מאוד נמוכה, ואתה מרוצה. ואז החלופה הזאת היא עזרה מאוד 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 לאותם אנשי עסקים שמכרו את הליוויים שלהם. ואז פתאום רואים שיש להם עוד לקוחות. כי בטלפון אחד היינו מרימים לאותה חברה, אלו, הנה לקוח, זה מספר זהות שלו, ככה הוא גר, זה החשבון בנק שלו, תבדקו רגע, מאושר, אין בעיה, כך, קיבלת עכשיו 15,000 שקל,
פורסים לך את זה, ואתה יכול להצטרף לליווי, שבליווי הזה הוא כבר עושה 50 אלף שקל, 70 אלף שקל, 100 אלף שקל, לפי עד כמה שהוא משקיע בליווי. אז זה העניין של החלופות, תמיד, תמיד תמצאו חלופות, כי זה יעזור לכם להתקדם בהרבה מישורים. יום מקסים שיהיה, אני הייתי נאור, שמחתי להיות כאן.